ויגן אקטיב זה פרויקט פורץ דרך. אני לא חושב שהוא נעשה אי פעם בעולם, אבל המנח שלו הוא די פשוט, כן? לרכז את כל המאמצים, המשאבים שלנו, לעשות דברים באמת באמת גדולים שמעולם לא נעשו. אלא טיפולית מעלים אתמול הילוכים. שילוט חוצות שבדרך כלל נשמר לחברות ענק. כשנועד לחשוף בפנינו את הצדדים הפחות נעימים לטענתם של תעשיית מוצרי החלב. Holy shit, I'm actually in a cage. What the hell? Oh my god. אני כן שמחה באיזשהו מקום שהראו לי את זה, כי זה פשוט להפסיק את הבורות.